אני ממשיכה עם השכבה החמוצה. אני הופכת את זה להיות כמו ריבה, ואז מוסיפים קצת מסטיחה, שזה ליקר יווני, שמגיע דווקא משרף. אני יווניה במקור. אני אוהבת אוכל הכי פשוט שיש, כמו אוכל יווני, שמבינים מה אוכלים. וואו, מקווה שזה לא חזק לשופטים, אבל אני אוהבת. אין כמו אוכל יווני, זה אוכל אלוהי, ממש. כל החיים שלי אמרו לי, וואו, סלט היווני, כל כך טעים. אני אגיד לך את הסוד, זה לא שמים עגבניות במקרר. לא שמים עגבניות במקרר. העגבנייה זה פרי. עכשיו אני מתחילה להכין את הבשמל, ואז אני אערבב את זה עם השוקולד. כל החיים אהבתי בישול. תמיד אהבתי לשבת ולראות את סבתא שלי מבשלת, ואף פעם לא הסכימה לתת לי לגלגל קובות, רק להסתכל, אבל אני חושבת ש... והמקום היחידי שאיכשהו יכלתי לעשות בו משהו זה במטבח. זה almost done. יאללה. אומייגוש, איזה התרגשות. יאללה. אני לא בלחץ, פשוט אני... עכשיו זה... אולי קצת בלחץ. עכשיו אני מצפתת, שמתי את הסופלה, עוד מעט אני אשים עליו אבקת סוכר. לא היה לי זמן לעשות את זה כמו שאני רוצה, אז אני זורמת ממה שיוצא. ככה זה החיים, לא יודעים מה יהיה לנו, אז you need to be creative and keep going. Don't worry, be happy. נכון, לינוי? לגמרי. הלוואי ששנינו נעבור ביחד. אמן. The spirit of the cacao. הופה. שוקולד. שוקולד. אזכיר לכם שפעם עשו, נדמה לי, כבד אווז ברוטב שוקולד. לא צריך. סביר להניח אבל שתי המנות יהיו מתוקות. כן, אני מקווה. רותי חיים, יאללה, גשו. No, look at this girl power. יואו, אני לא מאמינה. אומייגאד. יפה. כן, יצא יפה. רותי משיגה, חיים. הוא עובד על איכות, לא על מהירות. זה כמעט נראה כמו אבז, דרך אגב, אבל זה לא. הזמנתם שוקולד? יש פה סופלי שוקולד ומעין עוגת שוקולד לב. אני חושב שנתחיל בסופלי. אימא'לה. הרבה אלכוהול. וואו. עוגת? יש קצת חריפות מצ'ילי. לא הגיע אליי. עם הפלפל בצד? כן. עכשיו ניתן את מנת הלב. הלב, לב. לב זהב. לא טענתי, לא היה לי זמן. דובדבנים או מה זה? כן, המרנה. מרנה? כן. קרנבריז וצ'ריז, קקאו. לוחמניות. שאני טועה. יש פה חמת בוטנים. אוקיי, אז כן, זה טוב בטעים. אוקיי. ישראל. אני רוצה להתחיל מהסופלה. אחת האיכויות הנהדרות של שוקולד ושל קקאו זה המרירות. אבל המרירות באמת צריכה מינון מאוד מאוד מדויק כדי לפרוח. ואני חושב שיש את זה בסופלה הזה. לדעתי זה ממש סופלה טוב וראוי להערכה. אני מאוד מרוצה ממנו. אני חולק עליך. הסופלה יבש. גם אני לא מרגישה שהוא יבש. סופלה יבש. הלשון שלך יבשה. יכול להיות, אבל גם הסופלה. הסופלה לא יבש בשום צורה ואופן. אני חושבת שגולת הכותרת זה הטוויל. לעומת זאת, נת הלב עם העוגיית חמת בוטנים. בעיניי זה לא מנה מוצלחת. היא גסה, היא תוקפנית. זאת מנה עם רמת ריכוז מאוד גבוהה. יש הבדל בין ריכוז לבין תוקפנות, כי ריכוז בשוקולד זה לעולם לא תוקפנות.
ההפך, אני חושב שיש פה מארג של מרקמים, כולם דחוסים, כולם לא תוקפניים, צפופים מאוד, גנש מופלא יש פה, נכון. חמיצות נהדרת של פרי היער הזה שנמצא פה, התנגדות מלוכה יפהפייה, זאת מנה מושלמת. שורה תחתונה, שורה אתה... תחתונה, ביפר אני מעדיף את זה. אתה זאת, אני זאת, את... אל תשברי לי פעם עכשיו. אחת תגייסי אל היגיון תשברי לי עכשיו. ותנהי אחרי התבונה. התבונה שלי? וואלה. חיים, מה אתה אוהב? את זאת, אבל אני רוצה שתטעמי את הגנש הנפלא הזה. יפה. גנש, אם תשימי לב למליחות הבוטנים. פה, באמת, זה חיים, נפלא. עזוב אותך, אני לא מסכים. אתה אל זה תתפעל לי נפלא. מהגנש. לא. תתפעל לי מהקומבינציה. הקומבינציה, טעימה לי, נו מה, ראית איך טחנתי את זה. עם האוכמניות, עם השוקולד, עם החמת בוטנים. אני לא מבין אתכם. באמת, זה לא הגיוני. כן, גם אנחנו לא מבינים אותך. יאללה, תחליטי. יואו, איזה נודניקים. אני חייבת לטעום שוב פעם. בבקשה, תטעמי. תמותו, אין סלע. זה בלנס מעולה של שוקולד. באמת? ממש. וכאלה שמפחדים משוקולד. לא. אני הולכת איתם. בטח. טוב, אני מסכם את זה מהר לפני שתהיה חרטה. שתי המנות באמת מצוינות. מי שיכין את זה, יש לו יד ויש לו כישרון, ואנחנו ממש מודים שבאתם. זה מנה נהדרת, שלא תהיינה אי הבנות. בדיוק. איזה תדפים. איזה שיחה. וואו, כמה כוח את מביאה. בהצלחה. תודה. אלופה, תעברי עכשיו. אני אוהבת אותך. שלום, שלום. שלום. היי, איך קוראים לך? אני ראיה, בת כמה את? בת 53. את אמריקאית? לא, אני יווניה. יווניה? כן. וואו, יאסו. יאסו. מאיפה? יווניה? אני גדלתי לא רחוק מאתונה, קרוב לים. מה את עושה בחיים? דווקא אני עובדת עם קקאו, עם שוקולד, אבל לא בתור קינוחים. אני מעבירה סדנאות של רוקחות עם קקאו. זה משהו נורא ספציפי להיות רוקחת של שוקולד ולענג בני אדם עם שוקולד. נכון. כשסיימתי בית ספר, נסעתי לארצות הברית, הייתי באוניברסיטה 7 שנים. מה מה למדת? למדת? הייתי קריאטיב דירקטור בניו יורק. בניו יורק. כן. אבא שלי פרופסור, אז לא היה לי ברירה, הייתי חייבת ללכת ללמוד. למדתי, עשיתי את החיים שאמרו לי. עשיתי את החיים שאמרו לי, זה נשמע מריר כמו שוקולד. נכון, אבל אחרי כמה וכמה שנים שעבדתי בניו יורק, הבנתי שזה לא חיים בעצם. אתה קם בבוקר, חוזרת הביתה ב-11 בערב, והגשתי ממש לבד. אז אחרי 7 שנים שעבדתי, מכרתי את הכל, סגרתי וטיילתי 9 שנים. 9 שנים טיילת. כן. וואו. איזה יופי. I said, I did it, thank you, I'm going. ולמה לארץ? איך הגעת לארץ בסוף מכל הסיבוב הזה? יצאתי מניו יורק, טסתי להודו, וחודש וחצי אחרי זה הכרתי את בעלי. שהוא ישראלי. הוא ישראלי, ממושב בית יהושע, מושבניק כזה, אותו. איך פגשת אותו? איפה נפגשתם? היינו באיזה אשרם למדיטציה, והסתכלתי עליו עם 150 איש, ואמרתי, וואו, הוא נראה כל כך שקט. ואני רוצה להכיר אותו, ועכשיו הוא עדיין לא מדבר. הוא לא פה היום. אוקיי, אז מה הכנת? ספרי לנו. אז הכנתי סטייק שומה עם מסטיקה, יוגורט יווני וגם יוגורט עזים. למה הכנת את המנה הזאת? קודם כל, אני חולה על מסטיחה, וגם אני אוהבת אני. מאוד שומה. אני אוהבת טעמים חזקים. בבקשה. בואו ניתן. תודה רבה לך. תודה. אני אשתה. יאללה, לחיים. צ'ירס. את חמודה ממש.
יעשו. טעים. טוב. איזה קלמטה? הם קלמטה וגם הזיתים המרוקאים השחורים. אוקיי, סטטוס, היבשים? היבשים. מה יש עוד בפנים? זה בצל, זיתים, נאנה ותפוס, וזה דבש, יוגורט ומסטיחה. וואי, בא לי לאכול. תודה רבה. בבקשה. It's like she's really on MasterChef. I don't. Okay, wait. יאסו. ימס. ימס. רציתי לדבר איתך על המוזיקה. קוצירס. וואו, אתה מכיר? בטח. קוצירס זה כמו שלמה ארצי פה. נכון. באמת? מאיפה אתה מכיר את כולם, חיים? מאיפה, באמת? אני ראש האי. ראש האי? ראיס אל אי. טעים ככה? פוליוריה. פוליוריו? תודה. בבקשה. שלום. שלום, נעים מאוד. נעים מאוד. אז זה הסטייק. זה הסטייק. הוא אוכל עם היד. לחיים. ימס. תראי, אני מאוד לא אהבתי את המנה הקודמת שלך, של השוקולד. אני באמת חשבתי שהיא לא מנה מוצלחת, שהיא דחוסה מדי, שהיא מפוזרת מדי בטעמים שלה, ושהיא לא ממוקדת מטרה. אני לא מצליח להבין איך אותו בן אדם עשה את שתי המנות האלה. כלומר, בעיניי זאת מנה מדהימה, לא פחות. וההבדל בינה לבין זו שהיא כל כך ממוקדת, היא כל כך מנומקת, כל דבר בעבד כל כך יפה עם כל דבר, ולדעתי זו מנה מקסימה, שאני שמח שהכניסו אותך, למרות שאני לא אהבתי את המנה הזאת, כי ההצדקה הגיעה פה, ואני מעביר אותך בגדול ובשמחה. אני גם נורא אוהבת שומר, אני חושבת שבארץ לא מספיק אוהבים, מעריכים שומר, זה ירק נהדר, והשילוב באמת של הזיתים והתפוז, הכל כאילו כמעט חיבורים קלאסיים, זה היה מקסים וטעים ויפה גם. אז את עוברת. ראיה, המנה הזאת צועקת יוון, כי בסוף מכל השמחה שיש שם, ויש שם המון שמחה, זה טעים, זה מקורמל בצורה יפהפייה. את עוברת. ייי, תודה. אנחנו צריכים לדבר על מוזיקה עוד. יש לי עוד על מה לדבר איתך, ואולי על נדל"ן, אבל זה ביום אחר. אני רק רוצה להגיד דבר אחד, שכשטעמתי את זה, זיהיתי שאת יווניה. ברוך השם, פתאום אני תן לה ראיתי סינור. אותך, תן לה וזיהיתי סינור, אותך. אייל. בואי לקחת סינור. כיף שאת איתנו. בהחלט כיף שאת איתנו. ובסוף העונה אני רוצה לדבר כמוך. לא. אני מבטיח לך. למה לך? תודה רבה. בראבו. תודה. ביי, תודה. ביי. וואו, התרגשות מאוד. תודה לכם, תודה לכל מה שקורה פה. והם ממשיכים הלאה.